דף תרגיל מספר 20, משפט טבנין. תרגיל מספר 10. מבקשים למצוא את מעגל תמורת טבנין בנקודות A ו-B של המעגל הבא. לפתור את התרגיל. ראשית נמצא את R טבנין. נסרטט מעגל לחישוב R טבנין, נקצר את מקור מתח של 120 וולט. קיבלנו מעגל שההתנגדות RAB יהיה שווה להתנגדות R טבנין. במעגל זה יש לנו כוכב, נהפוך אותו למשולש. ההתנגדות RAB במשולש תהיה שווה למכפלת זוגות הנגדים בכוכב לחלק לנגד הנגדי בין A ל-B. לכן זה יהיה שווה ל-10 כפול 20 ועוד 20 כפול 10 ועוד 10 כפול 10 לחלק לנגד הנגדי בין A ו-B הוא נגד C, כלומר 20 אום. נעשה את החישוב. במונה יהיה לנו 10 כפול 20 זה 200 ועוד 20 כפול 10 זה 200 ועוד 10 כפול 10 זה 100. יחד זה ייתן לנו מונה 500 לחלק ל-20. 500 לחלק ל-20 יהיה שווה ל-25 אום. התנגדות הנגד RAC של המשולש יהיה שווה, המונה נשאר זהה, לכן זה 500, לחלק הנגד הנגדי בין A ל-C הוא נגד RB והוא 10 אום. זה ייתן לנו 500 חלקי 10 שהם שווים ל-50 אום. ההתנגדות RBC של המשולש יהיה שווה, מונה נשאר אותו דבר, חלקי הנגד הנגדי בין B ל-C או RA, RA שווה ל-10 אום. לכן RBC יהיה שווה ל-500 לחלק ל-10, וזה ייתן לנו 50 אום. נסרטט את המעגל לחישוב R טבנין עם המשולש שהפכנו מהכוכב. קיבלנו נגד RAB שווה ל-25 אום, RAC שווה ל-50 אום, ו-RBC שווה ל-50 אום. מכאן R טבנין יהיה שווה, יש לנו נגד 60 אום במקביל ל-50, ועוד נגד 50 אום במקביל ל-40, וכל זה נמצא במקביל לנגד 25 אום. נעשה את החישוב. 60 אום במקביל ל-50 אום ייתן לנו 27.273. 50 אום במקביל ל-40 ייתן לנו 22.222 אום. וכל זה במקביל ל-25 אום. 27.273 ועוד 22.222 ייתן לנו 49.495 במקביל ל-25 אום. ומהחישוב נקבל שער טבנין שווה ל-16.61 אום. עכשיו נמצא את אי טבנין. נחשב את הזרמים בשיטת זרמי חוגים. יש לנו שני חוגים, I1 חוג ו-I2 חוג, ואת המקור מתח סימנו לכיוון ההדק החיובי. נרשום את המטריצה של זרמי חוגים. סכום נגדים בחוג מספר 1, 60 ועוד 10 ועוד 20 נותן לנו 90. המשותף בין 1 ל-2 הוא 20 אום, לכן נרשום מינוס 20. מקור מתח 120 וולט כלפי חוג מספר 1 נמצא מנוגד לחוג, לכן נרשום מינוס 120. המשוואה של חוג השני, מינוס המשותף בין חוג 2 ל-1 הוא 20 אום, לכן נרשום מינוס 20. סכום נגדים בחוג מספר 2, 20 ועוד 10 ועוד 40, ייתן לנו 70. מקור מתח 120 וולט כלפי חוג מספר 2 נמצא באותו כיוון, לכן נרשום פלוס 120. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל שני זרמי חוגים. I1 שווה למינוס 1.017 אמפר, I2 חוג שווה ל-1.424 אמפר.
נבנה את שלד המעגל ונרשום את הזרמים במסלול שנספור את מתח VAB. הזרם I2 הוא זרם IB, יצא חיובי ולכן יהיה בפלוס 1.424 בכיוון השעון. הזרם I1 שהוא זרם IA יצא שלילי, לכן נהפוך את כיוונו לכיוון נגד כיוון השעון, וגודלו יהיה 1.017 אמפר. נסמן את מפלי המתח נגד כיוון הזרם שבשלד ונחשב את VAB. VAB יהיה שווה למפל מתח שנמצא בכיוון ההתקדמות מ-B ל-A של 1.424 אמפר כפול 10 אום, פחות מפל מתח על נגד 10 אום שהזרם דרכו 1.017 אמפר. זה ייתן לנו ש-VAB שווה ל-4.07 וולט. נסרטט עכשיו את מעגל תמורת תבנין. קיבלנו מעגל תמורת תבנין שבו מתח אי תבנין 4.07 וולט עם ההדק חיובי לכיוון A מכיוון שהוא יצא חיובי, והר תבנין 16.61 אום. בין נקודות A ו-B נחבר את הר אל.